טוב, היי, אני תומר גבל, אני עובד בחברה בשם וויקס, שאולי שמעתם עליה, אני מקווה. אני לא הולך לדבר על וויקס, במקום זה אני הולך לדבר על סקאלה. זה אמור להקליט. כן. אוקיי, אז הבה נתחיל. מה אנחנו הולכים לדבר עליו? בגדול, כותרת ההרצאה היא 5 bullets of scala adoption, אני הולך לחלק את זה בגדול לפרוגרשן. אני הולך לנסות לשכנע אתכם שסקאלה היא מעניינת. אם שכנעתי אתכם, אני הולך לנסות לעזור לכם לשכנע את הצוות שלכם, שסקאלה זו טכנולוגיה שראוי להתמקד בה, ואם זה עובד, ננסה לשכנע את הבוס שלכם. אז נתמקד בחמישה דברים. אלה הבולטים, נחזור עליהם לאורך ההרצאה, ומקווה שיהיה לכם מעניין. אם יש שאלות at any point, תרימו ידיים, אני מאוד מאוד אשתדל לשים לב, תפסיקו אותי, cat calls, הערות ציניות, עגבניות לקדמת הבמה גם עובד, בואו נתחיל. אז, הדבר הראשון שנדבר עליו זה sales pitch לסקאלה. בעולם הג'אווה, אוקיי, אני הולך להשתמש בג'אווה כקונטרסט לרחוב ההרצאה, אני מתנצל בפני מי שלא מכיר ג'אווה, אני מקווה שזה יהיה מספיק פשוט בשביל לעקוב. אז, בעולם הג'אווה היקר, נתחיל עם דוגמה מאוד מאוד פשוטה. יש לנו איזשהו דומיין מודל. הדומיין מודל שלנו נקרא אדם. לאדם יש שם, שם משפחה וגיל. אלה השדות, גטרים, קונסטרקטור, אולי איזשהו טוסטרינג, מאוד מאוד סטרייט פורוד. וגם נעיף את העכבר, שאני לא יודע מה הוא עושה שם. בדרך כלל, כשיש לנו איזשהו דומיין מודל, אנחנו רוצים לעשות איתו משהו. ספציפית, אנחנו כנראה נרצה לייצר אנשים לצרכי טסט. אז לצורך הדוגמה, יש לנו פה simple person generator, איזשהו קלאס, יש לו כמה מבנים סטטיים שמשמשים בשביל לייצר אנשים אקראיים, ספציפית, רשימה של שמות פרטיים ושמות משפחה, ויש לנו כמה פונקציות שמטרתן בחיים לייצר אדם. אוקיי, מאוד מאוד סטרייט פורוד, לוקחים random number generator, מגרילים שם, שם משפחה, מייצרים אינסטנס. So far, so good, מאוד מאוד טריוויאלי. אני רוצה להראות לכם אינדיקציה ראשונה לזה שסקאלה מעניינת, בכך שאפילו בקוד כל כך פשוט וטיפשי, סקאלה יכולה לעשות החיים שלכם הרבה הרבה יותר נוחים. אז, אם התחלנו עם הקלאס הזה, עם הדומיין מודל הזה, ואני מתנצל אם לא שומעים כמו שצריך, המיקרופון קצת וונקי. ככה זה נראה בסקאלה. אוקיי, case class person, מקבל שלושה שדות בקונסטרקטור, ואם תשימו לב, הקונספט של case class זה מקרה פרטי של class, syntactic sugar שהקומפיילר נותן לכם, והוא מייצר עבורכם סדרה של דברים. במילים אחרות, אתם לא צריכים לכתוב קונסטרקטור במיוחד, אתם לא צריכים להגדיר שדות עם גטרים, מייצר עבורכם hash code equals to string ועוד כמה דברים נחמדים. אז כבר חסכנו הרבה מאוד קוד. נמשיך הלאה, יש לנו את אותם מבנים סטטיים, אוקיי? אותם רשימות סטטיות של שמות, ככה זה יראה בסקאלה. בינתיים זה טרנסליטרציה אחד לאחד של קוד ג'אווה לקוד סקאלה, בינתיים אין פה תחכום. אז יש לנו נאיב סקאלה פרסן ג'נרייטור, ויש לו את אותם שתי רשימות של שמות ושמות משפחה. הדבר היחידי שמעניין בסלייד הזה, זה ששימו לב שהשתמשתי באובג'קט ולא בקלאס, בסקאלה יש first class singletons. Okay? אם אתם רוצים singleton, אתם לא צריכים להגדיר איזשהו קלאס עם הרבה שדות סטטיים, ואיזשהו static getter ו-double lock checking וכל הבלאגן הזה, פשוט כותבים אובג'קט וקיבלתם singleton. נחמד, קטן. הלאה, נסתכל על הגנרטורים, okay? יש לנו שתי מתודות, מרנדמות אדם או רשימה של אנשים, ככה זה יראה בסקאלה. אז נתחיל בזה שיש לנו רנדום, נראה בדיוק אותו דבר. כדי להגדיר מתודה בסקאלה, משתמשים בקיוורד def, okay? ככה מגדירים פונקציה או מתודה. דבר אחד ששווה לשים לב אליו, הסדר של ה-identifier וה-type שלו, כשאתם מגדירים משהו בסקאלה, הוא הפוך מג'אווה, זה אחד ההבדלים הסינטקטיים המאוד מאוד obvious כשנכנסים לסקאלה בפעם הראשונה. יש לזה סיבות שהן לא מאוד מעניינות. הדבר השני היותר חשוב, זה שכל דבר בסקאלה הוא expression. שימו לב שעשיתי new person, מאוד straight forward, אבל לא עשיתי return. והסיבה שלא השתמשתי בקיוורד return, שיש אותו אגב בסקאלה, אבל בדרך כלל לא צריך אותו, זה כי בסקאלה כל דבר הוא expression. אז אם יש לכם בלוק של קוד, כל ה-expressions שמרכיבים את הבלוק הזה, הם
קורים לפי סדר, כמו שהייתם מצפים, האקספרשן האחרון הוא זה שהבלוק מחזיר. אוקיי? ה-return type ו-return value של הבלוק נגזרים מהאקספרשן האחרון בו. זה מאוד מאוד שימושי, כי זה נכון לכל דבר בסקאלה, end statements. בסדר? If זה expression, אז לא צריך כל מיני ternary operators, הסימן שאלה נקודותיים וכל המבנים המוזרים שרגילים אליהם, וגם לא צריך סתם לכתוב הנה משתנה, הנה if, if קובע ערך למשתנה ועושים return למשתנה. בסדר, פשוט מחזירים את הערך של if. אותו דבר לגבי try catch או כל דבר, אוקיי? end statements בסקאלה. אין נקודות פסיק, לא צריך אותן. זה מזהה לפי expression. יש grammar לשפה, הגרמר קובע מהו expression, וכשהexpression נגמר, שזה משהו שהוא למעט במקרים מאוד מאוד יוצאי דופן, unambiguous בעליל, לא צריך נקודות פסיק, לא מעניין. So far, טרנסליטרציה אחד לאחד. עכשיו בואו נתחיל להסתכל על מה סקאלה נותנת מעבר. אוקיי? בינתיים זה לא עשינו שום דבר מעניין. ועל הדרך, אין for loops בסקאלה במובן שרגילים אליו מג'אווה או מ-C, אוקיי? for loop זה לא אסופה של איתחול, תנאי ואיזשהו ביצוע, זה מה שנקרא for comprehension. אוקיי? אני לא הולך להרחיב על זה יותר מדי, suffice to say שהתרגום של ה-for loop פה זה לייצר range של המספרים שמעניינים אותי ולעשות עליו איטרציה. עכשיו, בגלל שזה JVM, זה גם יוצא יעיל באותה מידה, כן? בסופו של דבר, it all gets compiled down ללופ שהייתם מצפים. אז התחלנו עם זה, אוקיי? כל הסליידים שעברנו, הקוד סקאלה, פשוט לקחתי, דחפתי אותם לסלייד אחד, זה הקוד so far, קוד מאוד מאוד טריוויאלי, עכשיו אפשר להתחיל לעדן אותו ולהסתכל על פיצ'רים יותר מעניינים שהשפה נותנת. אז דבר ראשון שסקאלה עושה, שמשפר בצורה דרסטית את איכות החיים היומיומית שלכם כמתכנתים, זה type inference. כל מה שמסומן באדום על הסלייד, לא מעניין. אוקיי, ולמה אני מתכוון בלא מעניין? אלה דברים שלא מוסיפים לכם כמהנדסי תוכנה שקוראים את הקוד שום אינפורמציה שלא הייתה לכם קודם. אוקיי, בסופו של דבר, אם אתם רואים משהו כמו val name שווה לרנדם מתוך איזושהי רשימה, זה מאוד מאוד obvious שהטיפוס שם הוא string, זה פשוט לא מעניין. ולכן אפשר לוותר על זה. בום, הורדנו הרמה של קוד, יצאנו עם פחות קוד שהוא קריא באותה מידה, הסמנטיקה שלו ברורה באותה מידה, וכל מה שעשינו פה זה למנוע מעצמנו את הצורך לספר לקומפיילר דברים שהוא כבר יודע. Okay, כל הטייפים האלה בהשוואה, כל הטייפים שהעלמתי, אלה דברים שהקומפיילר יכול להפסיק. אני לא רוצה לעבוד קשה, אני רוצה שהקומפיילר יעבוד בשבילי. אז אני פשוט מוותר עליהם. זה דבר ראשון, נחמד, קטן. עכשיו תחשבו, אקרוס ה-100, 200 או מיליון שורות, 100,000, 200,000 או מיליון שורות קוד שיש לכם בפרויקט, תחשבו כמה פלאף אתם יכולים לחסוך רק מזה שאתם לא צריכים להגדיר משתנים. לאנשים שעובדים ב-C-Sharp, כבר שנים נהנים מזה, אנשים שעובדים ב-Java, כבר שנים סובלים מזה. אז בסקאלה לא צריך. הדבר השני שמקבלים עם סקאלה, זה collection framework מאוד מאוד עשיר ומאוד מאוד חזק. אז אם ניקח כמה דוגמאות מאוד straight forward, אני אזוז לצד השני כדי שיהיה אפשר להצביע. נתחיל בלהגריל רשימה של אנשים. בסדר, סתם, ביקשתי מהגנרטור שלי 5 אנשים, עם איזשהו גיל, לא מאוד מעניין. עכשיו אני רוצה להתחיל לעשות טרנספורמציות על הרשימה הזו. דבר אחד שאני עשוי לרצות לעשות זה לשלוף רק את השמות הפרטיים. למה? אני לא יודע. בסדר? זה תלוי כבר בבעיה העסקית הספציפית שאתם מתמודדים איתה. אבל השורה התחתונה היא שזה לא צריך להיות קשה. עכשיו, back in the day, בעולם הג'אווה, גם בעולם ה-C-Sharp עד לינק, ולצערי גם בהרבה שפות נפוצות אחרות, הייתי מייצר לי איזשהו array list track, איזה intermediate data structure track, הייתי עושה איטרציה על הרשימה, הייתי מריץ if, הייתי מוסיף את האנשים שעברו פילטר, או לחלופין, הייתי מוסיף שמות במקרה הזה לאותו array list, והייתי מחזיר את אותו array list. זה המון קוד מטופש ומיותר. אוקיי? זה לא מאפשר לכם להתמקד במה אתם מנסים להשיג, אתם בזבזים זמן על מכניקה שהרלוונטיות שלה מוטלת בספק. אז מה שסקאלה מאפשרת לעשות, בשילוב עם Lambda expressions או closures, שזה משהו שקיים בסקאלה כבר 10 שנים, וסוף סוף עשה את דרכו לתוך Java, פלוס פיצ'רים של ה-collection framework, אני פשוט לוקח את הרשימת אנשים שלי וממפה אותם דרך פונקציית מיפוי שמקבלת בן אדם
ושולפת מתוכו את השם, קיבלתי חזרה ליסט של שמות. דוגמה טיפשית. עוד דברים שהקולקשן פריימורק נותן, ממש ממש על קצה המזלג, אם אני רוצה לפלטר את הבגירים שלי, אוקיי, אנשים עם בגילי 18 ומעלה, אני משתמש בפילטר. נקודה מאוד מאוד משמעותית בסקאלה, פונקציות and first class. אוקיי, הגדרתי פה מתודה, קראתי לה is adult, מקבלת פרמטר person, ומחזירה ערך בוליאני שאומר האם האדם הזה הוא בוגר או לא. אני יכול עכשיו לקחת את הפונקציה הזו ופשוט להעביר אותה כפרמטר לפילטר או לכל מקום שמצפה לפונקציה. והדבר הזה שקול. עכשיו בסקאלה, מתודות, פונקציות, למדות, קלוז'רס, כל הדברים האלה הם שקולים לחלוטין. שזה מאוד מאוד שימושי כשנכנסים לעולם של פונקשנל פרוגרמינג או גם ביומיום. עוד דברים שאפשר לעשות עם הקולקשן פריימוורק, כמה דוגמאות כדי קצת לגרות. אוקיי, okay, יש המון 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 פיצ'רים מובנים, לדוגמה מין ביי, אוקיי, אני נותן איזשהו אקסטרקטור פונקשן ומבקש את המינימום על בסיס הערכים שקיבלתי. אותו דבר לגבי מקסימום, אני יכול לשאול בצורה יעילה האם קיים איבר ברשימה שלי שעונה על איזשהו תנאי. אני יכול לעשות פרטישנינג של הרשימה שלי לאנשים שהם בוגרים ואנשים שהם קטינים מאוד בקלות. אני יכול לעשות שפלינג, גרופינג, מיליון פיצ'רים בקולקשן פריימוורק שפשוט לא קיימים. אפשר לחשוב על הקולקשן פריימוורק של סקאלה בתור סופרסט של מה שיש בקולקשן פריימוורק של ג'אווה, פלוס קצת מטרוב, פלוס הרבה מגויאבה, למי שיצא לו לעבוד עם התענוגים האלה. מאוד שימושי, חוסך ערימות של קוד, מפשט לכם את הקוד ועושה אותו הרבה יותר קריא, סטרייט פורד ונוח. זה נכון גם לגבי מאפס. אוקיי, פרסט קלאס קונספט בקולקשן פריימוורק זה כמובן מפות, סטים, כל הדברים שהייתם מצפים. כמה דוגמאות לגבי איך משתמשים בזה. על הדרך, למי שלא עושה אפילו גוגלינג בסיסי, אוקיי, ואין לו מושג מי נגד מי בסקאלה, השפה חיה על ה-JVM. זה אומר שהיא אינטרופרבל להפליא עם ג'אווה ועם שפות JVM אחרות, אם כי זה קצת יותר מורכב. לכן היא מנצלת הרבה מהיתרונות של ה-JVM וגם סובלת מקצת מהחסרונות כמו Type Erasure. לא הולך להיכנס לפרטים האלה יותר מדי. Suffice to say שאתם מקבלים פלטפורמת execution סופר סופר חזקה עם JIT compiler מעולה, עם garbage collector שהוא סוג של best in class לפחות בתעשייה. ואתם מרוויחים את כל העושר של הספריות, הקוד בייסים וכל שאר הדברים שאתם רגילים אליהם מעולם הג'אר. אופשנס, פיצ'ר נוסף, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד אלמנטרי, נוסף משהו מאוד דומה לג'אווה 8, הוא נקרא שם אופשנל, אני קצת מעדיף את המימוש של סקאלה, אבל הם די אקוויוולנטים. אם אני רוצה לסמן משהו כאופציונלי, אוקיי, הקונבנציה בג'אווה עד היום הייתה נל, אוקיי, לדוגמה, יש לי קלאס אחר, partially known person, אדם שאני יודע עליו חלק מהדברים, או אולי אף אחד מהדברים. Okay, ואני רוצה להגיד שהשדות הם אופציונליים. עכשיו, לדוגמה, השם הוא חדל להיות string, הוא נהיה option של string. למה זה שימושי? זה מחייב את האדם שקורא את הקוד שלכם, הוא עובד איתו, לעבור את המנטל ליפ הזה של רגע, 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 הדבר הזה אופציונלי, אני לא יכול לדבר עליו כאילו הוא סתם string. Okay, אם כתבתם, which I presume you did, ערימות של קוד בכל אחת מהשפות הרווחות בתעשייה, null pointer exception, null reference exception, אלה דברים שאתם רואים ביום יום. Okay, כי נורא נורא קל לטעות. צריך לתעד שנל אומר בעצם אין שם ערך, צריך כל פעם לבדוק את זה, זה פשוט מקום ענק לטעויות. Option זה פתרון אלגנטי לבעיה, זה קונטיינר עם 0 או 1 אלמנטים, הוא יכול להיות some ערך או none, אוקיי? והוא מחייב explicit access כדי לגשת לערך, פלוס המון convenience functions. למה אני מתכוון? לדוגמה, אני מגדיר פה אדם, partially known function, עם השם Brent, על הדרך, פיצ'ר חמוד זה named parameters, אוקיי? אם אתם, יש default parameters, אם אתם רוצים להשתמש בפונקציה עם רק חלק מהפרמטרים שלה, במקום לעשות את זה על בסיס האינדקס של הפרמטר בהגדרה, אתם יכולים לעשות את זה על פי שם. מפשט מאוד וחוסך המון טעויות טיפשיות. ואם אני רוצה לגשת לשם של האדם, אני יכול או
explicitly לעשות person.age או person.name.get, ואם אין ערך אני חוטף exception, okay? זה הדרך הלא מומלצת לעשות דברים, או להשתמש ב-convenience functions. לדוגמה, אם אני רוצה ערך דיפולטי, אני יכול להשתמש ב-get or else. Okay? זה פשוט עושה סדר בקוד וחוסך טעויות טיפשיות. לבסוף, בגלל שאופשן הוא collection לכל דבר ועניין, פשוט כזה שיש בו או 0 או 1 אלמנטים, כל מה שה-collection framework נותן לי תופס גם לגבי options. for each, map, filter, exists וכן הלאה. באמת, באמת עושה שכל, הפעם האחרונה שנתקלתי בשנייה, ב-null pointer exception, הייתה כשהתחלתי לעבוד עם סקאלה לפני 4 שנים, ומאז אך ורק באינטרופרביליות עם קוד ג'אווה. כן. סם פשוט מייצר אינסטנס של אופשן שיש בו ערך. בניגוד לנן, שזה אינסטנס של אופשן שאין בו ערך. Okay, זה חוסך המון טעויות טיפשיות. Next up, traits. Okay, traits, פה אנחנו כבר מתחילים להיכנס לדברים בג'אווה שהם יותר מסינטקטיק שוגר. Okay, עם traits אפשר לעשות דברים שאי אפשר פשוט לעשות בג'אווה. אז ניקח את הדוגמה הקנונית הזו. יש לי פה איזשהו קלאס, הקלאס רושם לוגים. למי מכם שעובד בג'אווה, הקלאס הזה אמור להיות מוכר. כנראה שכתבתם 10 כאלה במהלך השבוע האחרון. אוקיי, אז יש לי המון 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 בוילרפלייט. אני צריך את האימפורטים של, במקרה הזה, SLF4J, אני צריך לקלאס שלי להגדיר איזשהו אינסטנס של לוגר, ואז אני כבר יכול להשתמש בו בצורה יחסית שפויה. יש שתי בעיות עם הקוד בסלייד הזה. בעיה ראשונה, כאמור, מסות של בוילרפלייט. אוקיי, okay, תיקחו את השלוש שורות הטיפשיות האלה, תכפילו אותן ב-300 או 1,000 קלאסים שיש לכם שמבצעות ביזנס לוג'יק וצריכות לוגין, המון קוד מיותר, אוקיי? Okay? ואם מחר, כמו שאכן קרה לפני נניח 7 או 10 שנים, עברתם מ-log4j ל-logback, או עברתם מ-log4j ל-SLF4j, עכשיו אתם צריכים לשנות ב-1,000 מקומות משהו שהוא אינסידנט על החלוטין לקוד שלכם. לא כיף. בעיה שנייה שיש בסלייד הזה, Eager Evaluation. בסדר? עוד משהו שאתם כנראה רגילים לעשות, זה if log.isDebug-enabled, כשאתם באים לרשום משהו ללוג שלכם. למה? כי המסג' שאתם רוצים לשמור ללוג הוא כנראה אגרגציה של הרבה דברים שיש לכם במשחק. אוקיי? יש פה string concatenation, במקרה הזה הוא מאוד קטן, אבל המשמעות של string concatenation זה אלוקציות זיכרון, זה GC pressure, זה פשוט בזבוז של CPU time על שטויות לא רלוונטיות, ובסופו של דבר, אם הלוג ברמת דבאג לא enabled, זה נזרק לפח. Okay? אז eagerly evaluated, זה דבר רע. דוגמה למה traits יכולים לעשות בשבילכם, okay? אז בראש ובראשונה, מה הם traits? דרך קלה לחשוב עליהם היא בתור partially implemented interfaces. Okay? אם אתם רוצים לארוז אינטרפייס עם פרטי אימפלמנטציה, או אולי אפילו ערימה של utility functions בכלל בלי אינטרפייס, אתם יכולים לדחוף אותם בטרייט ולרשת מהטרייט הזה. אפשר לחשוב על זה בתור multiple inheritance שעובד. Okay? איך נמנעים מהדיימונד פאטרן? יש סט חוקים קשיחים בהגדרה של השפה, בסמנטיקה של השפה, שפשוט גורמים לזה שאתם לא יכולים להגיע לדיימונד פאטרן ומולטיפל אינהריטנס. זה מאוד מאוד פשוט, לא שווה לעבור על האלגוריתם עצמו עכשיו, אבל במקרה שלנו, מה שאני רוצה להגיע אליו הוא הקוד הזה. יש לי class with logs, כל הבוילרפלייט, זה שאני אומר שהוא extends logging, ואני יכול להשתמש באיזשהם מתודות שנתתי להם סתם שמות login for log debug וכן הלאה, באופן חופשי. חתכתי את הבוילרפלייט משמעותית, ואם נתייחס לסוגיית ה-eager evaluation, עוד דבר נחמד שאני יכול לעשות, זה להשתמש בפיצ'ר נהדר של סקאלה שנקרא by name parameters, ולקבל lazy evaluation. איך זה נראה? הגדרתי trait. אוקיי? ברגע שיורשים מהטרייט הזה, נוצר instance field שנקרא log, שמקבלים אותו מ-SLF4J. מגדירים מתודות log-info, log-debug וכן הלאה. המתודות האלה עושות את ה-if is debug enabled. ואם תשימו לב, יש חץ קטן לפני הטייפ. Okay, שנראה קצת כמו סיגנצ'ר של למדה. מה שהחץ הזה אומר, זה נקרא by name parameter, וזה אומר שהאיבלואציה של כל מה שהוא עבר כערך לפרמטר הזה, תקרה אך ורק אם בנקודה שבה ניגשים בפועל אל הפרמטר. אז במקרה של log debug, אני עושה if is debug enabled,
אם התנאי הזה לא מתאמת, אני לעולם לא הגעתי לקוד שעושה רפרנסינג לפרמטר, ולכן הפרמטר לא יהיה evaluated. אוקיי? שנייה אחת. המשמעות היא שאני יכול בהוראות לוגינג שלי לכתוב כל מה שבא לי, כולל את הדברים הכי הזויים בעולם, ללכת לדאטאבייס, לרנדר סטרינגים בגדלים מטורפים או כל דבר אחר, זה פשוט לא יקרה. כן, היו שתי... סליחה, כן. Single inheritance? פספסתי? זה לא לוקח את המקום של single inheritance. הטייפ סיסטם של סקאלה הוא כזה שאפשר לרשת מקלאס אחד, אבל מאין סוף טריטים. ויש חוקים שמגדירים את הפריוריטיז ביניהם, כדי שלא יהיו אמביגיוטיז. הייתה שמות שלה? כן. לא, לא, הוא ספציפית לפונקציה הזו. זה חלק מהפורמל דפינישן של הפונקציה. היא הייתה יכולה להיות גם בקלאס. היא הייתה יכולה להיות בקלאס, היא הייתה יכולה להיות באובג'קט, היא יכולה להיות בכל מקום. זה סתם על הדרך לספר על פיצ'ר נחמד. כן. הפרמטר הזה זה סינטקס מיוחד בשביל לייזי, או שזה פשוט פרמטר מטיפוס מצביע לפונקציה שמקבלת? לא, זה סינטקס מיוחד ל-lazy parameter evaluation, נקרא by name parameters. זה distinct מ-function types, לא אותו דבר. כן. הוא ייתן לי שלוש קריאות רציפות אתנו לתאריכים שונים? כן. עוד שאלות? כן. מה החסרונות של זה? למה זה לא כדיפולט? יש לזה סמנטיקה שהיא עלולה להיות מפתיעה. זאת אומרת, אתה מצפה בדרך כלל כשאתה מעביר פרמטר לפונקציה, שהאיבלואציה של האקספרשן שאתה שם במעמד הקריאה, תקרה לפני שהפונקציה בפועל מופעלת. אוקיי, הדבר הזה שם את זה מאוד מאוד explicit. אוקיי, יש פה משהו שיכול להיות evaluated במהלך ביצוע הפונקציה איפשהו בעתיד. עוד שאלות? להמעיט ב-lazy evaluation שהוא נחמד ספציפית, זה פתור ב-SLF. כלומר, SLF האיתופס החדש יודע לקבל ארגומנטים, והוא עושה את ה-if-debug הזה. הוא יודע לקבל ארגומנטים, והוא מבצע את ה-stringification שלהם ב-runtime, אבל... זה הרבה הרבה פחות גמיש, וזה נדרש מ-SLF או JSGOS. זה אוקיי, זה פיצ'ר נחמד, לא פחות ולא יותר, כן? זה לא מה שיעשה לכם את החיים פנומנליים. זהו? עוד שאלה, כן. אני חושב שזה קשור במשהו שאל, אם השתמשתי ב-message פעמיים פה, אז יעשה את הקונקטנציה פעמיים? ב-by name למיטב זיכרוני לא. זה מוגדר היטב, יכול להיות שאני פשוט טועה, כי בדרך כלל לא עושים את זה. למיטב זיכרוני, האיבלואציה ב-by name parameters קורית פעם אחת. זו עוד אחת מההבדל בין by name לבין ממש להעביר פונקציה generation. אוקיי, נמשיך הלאה for now. DSLים, אוקיי, דוגמה קצת שנויה במחלוקת לסט הפיצ'רים של סקאלה. לסקאלה יש סינטקס מאוד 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 גמיש, אפשר לעשות אותו הרבה דברים. חלק מהדברים שאפשר לעשות אותם קצת מפחידים. לפעמים, במקרה של בעיה בדומיין ספציפי, זה מאוד מאוד נוח שיש לכם שפה שהיא סקאלה לכל דבר ועניין, אבל שמטפלת בדומיין שלכם בצורה יותר אפקטיבית, okay? שיותר קרובה לעולם הבעיה. אז case in point, טסטים. Okay? אני עוד אחזור לדוגמה הזו בהמשך הדרך, אבל בסופו של דבר, כשאתם באים לכתוב טסטים ואתם עושים את זה עם J-Unit או עם N-Unit או עם MB-Unit, אתם מאוד מאוד מוגבלים לכך שהתשתיות האלה עובדות ברפלקשן, הן מחפשות מתודות שמסומנות ב-add test. Okay, וזה מגביל, okay, זה מאוד מאוד מכוער. הייתה את ההרצאה אתמול, אני לא יודע מי מכם היה בה, של איך לעשות רפקטורינג. אחד מהדברים שהכי כאבו לי זה השמות של המתודות טסטים שהשתמשו בה. אין ברירה, כי זה J-Unit. להבדיל עם סקאלה טסט או עם ספקס 2, שזו הדוגמה פה, ממש מקבלים שפה שאפשר להשתמש בה כדי להגדיר את הטסטים בצורה שהיא הרבה הרבה יותר קריאה והרבה יותר נעימה גם לעין וגם לכתיבה. אז לדוגמה, יש לי פה איזשהו טסט שלוקח סיקוונס, ולסיקוונס יש מתודה שנקראת head שמחזירה את האלמנט הראשון בסיקוונס. Okay? זה פיצ'ר של ה-collection framework, מאוד טריוויאל. אם אין אלמנט, נזרק no such element exception. אם יש אלמנט, הוא מוחזר. Okay, אז הטסט הזה כתוב בשפה שהיא, זה סקאלה לכל דבר ועניין, okay, אבל יש DSL, Domain Specific Language, שמטפל גם בהגדרה הכוללת של מארג הטסטים שלי,
וגם פר טסט נותן לי להגדיר את האסרשנס שלי בשפה שהיא הרבה יותר דומה לשפה טבעית. האם הדבר הזה הוא יותר או פחות טוב מלהשתמש בהמקרסט עם ג'יונט או משהו כזה? נתון לדיון, לתחושתי לחלוטין. תודה. דוגמה שנייה, אפשר, אוקיי, אתם יכולים לחלוטין, אין פה קסמים, אתם יכולים להגדיר בלייבריז שלכם, לדוגמה, DSL לטיפול באורדרים. מה? נפל. עובד. אז זו דוגמה שנייה, אוקיי? והאם להשתמש בזה? כשצריך, כשיש לכם בעיה שהיא דומיין ספציפיק, זה מאוד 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 נחמד שאפשר לעשות את זה. אוקיי. מילה על ג'אווה 8, בהשוואה לסקאלה, כי inevitably זה עולה. ג'אווה 8 זה אחלה, אוקיי? זה אבולוציה מבורכת, נדרשת ורצויה של ג'אווה השפה וג'אווה הפלטפורמה. מעבר לזה, זה ולידציה על סקאלה, אוקיי? כמעט כל הפיצ'רים החדשים שנכנסו לג'אווה 8, הם וריאנטים על דברים שסקאלה עושה כבר 10 שנים על ה-JVM. אוקיי? זה פשוט ולידציה על החלטות דיזיין שנעשו בשפה. מה שכן, ג'אווה 8 היא בהשוואה מאוד מאוד מוגבלת. אז אם נסתכל על closures ולמדאז, שזה הפוסטר צ'יילד החדש של ג'אווה 8, יש שם בעיה, והבעיה היא n function types. עכשיו, זו החלטת דיזיין מאוד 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 אינטליגנטית בקונטקסט של ג'אווה, אבל זה מגביל את הקוד שלכם. אוקיי? זה פיצ'ר שלא קיים לכם. אז בסקאלה כן יש function types. דוגמה שנייה, תמיד עולה השאלה איך טרייטים באים ביחס לדיפולט method implementations באינטרפייסים בג'אווה 8. התשובה היא, אתם לא יכולים להגדיר default interface method שהוא private או protected. אתם לא יכולים לשמור state. אוקיי? זה פשוט לא אותו דבר. Interface עם default method זה משהו מאוד מאוד מצומצם, שימושי, אבל מאוד מוגבל. טרייטים זה עולם ומלואו. אוקיי? זה יכולת של השפה שמשנה את איך אתם כותבים קוד בצורות שלא יכלתם בג'אווה או ב-C-Sharp או ברוב השפות. כן. זה יותר גמיש, אבל זה גם backwards compatible כל פעם שמוסיפים משהו. כמו לכל דבר, יש השלכות backwards compatibility. בפועל, אלא אם כן אתה מפתח library שהוא בשימוש רחב, זה לא מה שאתה צריך לדאוג ממנו. ואם אתה מפתח library שהוא בשימוש רחב, אז יש פתרונות, יש מיטיגציות לזה. אוקיי? זה לא issue in practice. שימו לב, הנה רשימה קטנה שאני לא הולך לעבור עליה של פיצ'רים שבכלל בכלל בכלל לא נגעתי בהם. אוקיי? סקאלה היא עולם מאוד מאוד עשיר של יכולות. רציתי לתת לכם טעימה. Hopefully לשכנע אתכם שזו שפה ששווה להסתכל עליה. על הדרך אני אוסיף ואומר, תזכרו, אינטרופ מלא עם ג'אווה. אתם יכולים להשתמש בכל הלייבריז שאתם מכירים, בכל האקוסיסטם שאתם מכירים. ספרינג, הייברנייט, ג'ודה, מה שאתם רוצים, זמין לכם, שמיש ואפקטיבי. אז אתם לא מוותרים בעצם על כלום. אוקיי, עכשיו, אני מקווה שצריך לשכנע אתכם שזו שפה שווה להסתכל עליה. בואו נשכנע אתכם שמעבר לשפה, האקוסיסטם, אוקיי, התעשייה סביב סקאלה, היא תעשייה ראויה. אז קודם כל, איפה אפשר ללמוד סקאלה? בניגוד ללפני כמה שנים, סקאלה היא שפה יחסית חדשה, אוקיי? כפרויקט מחקר היא קיימת 10 שנים, בתעשייה היא בשימוש בערך 4-5, היא התחילה לפוס תאוצה היסטרית בשנתיים האחרונות. היום כבר מאוד מאוד קל למצוא חומרי הדרכה על סקאלה. אז כמה דוגמאות, אוקיי? יש קורסים על סקאלה בפארלייז, בקורסרה, בפלורל סייט, זה קורסים אונליינים. כרגיל, יש המון אנשים לשאול בסטאק אוברפלואו, פייסבוק, טוויטר, the usual stuff, המון רפוזיטוריז בגיטאב, אוקיי? אז יש איפה למצוא את האינפורמציה הזו. בארץ אגב, למי שמחפש, יש חברה אחת שלמיטב ידיעתי נותנת שירותי טריינינג על סקאלה, נקראת טריינולוג'יק, אם מישהו רוצה הפניה, אז תשאלו אותי אחר כך. טולינג, כל הכלים שאתם רגילים ומכירים, שמישים עם סקאלה. מבחינת IDEs, אז שוב, אנחנו בעולם של ה-JVM, אוקיי? אז הטריפקטה הרגילה של IDEs לג'אווה רלוונטית גם לסקאלה, NetBeans, IntelliJ, Eclipse, כולם עובדים, אני אישית עובד עם ומעדיף את IntelliJ, אני מכיר אנשים שיש להם מעדפות אחרות, נראה שלכולם זה עובד היטב בסופו של דבר. Build Tools, אוקיי? אז השלושה התחתונים הם ה-Common Place Build Tools בעולם הג'אווה, וכולם עובדים ועבדתי עם כולם עם סקאלה, Nowadays כבר עובד חלק, בלי בעיות, בלי הפתעות, אוקיי? מאוד סטרייט פורד. לסקאלה יש כלי בילד משלה שנבנה למטרות פרויקטים שכתובים בסקאלה ונקרא SBT.
שווה להסתכל עליו, הוא מעניין. אוקיי? אז טולינג לא חסר. Libraries ו-Frameworks, בדקה וחצי, Testing Libraries, יש Specs 2 וסקאלה טסט, הם ה-JUnit ונדמה לי, ו-RelaxNG לצורך העניין של עולם הסקאלה. עולם ומלואו מעבר למה שאתם מקבלים בכל פלטפורמה אחרת שאני מכיר, למעט גרובי, אוקיי? ספוק מאוד מרשימה והיא אקוויוולנטית מבחינת מה היא נותנת. סקאלה צ'ק זה לפרופרטי בייס טסטינג, שזה קונספט שאני לא הכרתי שום דבר מקביל לו בעולם הג'אבה, אבל מי שמעניין תחקרו, שווה לקרוא על זה. ORMs, אז שימו לב, שמתי את זה במרכאות, ORMs לא באמת מומלצים לשימוש בעיניי באופן כללי. אם אתם נורא מתעקשים, הייברנייט כן עובד עם סקאלה, אתם תאכלו את אותו חרא שאכלתם בג'אבה. סליק וסקלייק JDBC, עם שם מוזר, אלה שתי פלטפורמות מאוד לייטווייט, יחסית מאוד לייטווייט לאינטראקציה עם דאטאבייסים בסקאלה, שווה להסתכל עליהן. מבחינת Web Frameworks, אז Vertex, למי שמכיר, פוליגלוט, okay, תומך בהמון שפות, סקאלה היא אחת מהן. יש לנו את Lyft ואת Play. Play Framework יחסית פורסמת, תומכת גם בג'אבה, אבל יש לה First Class Support לסקאלה, וזה נראה הרבה יותר טוב בעיניי. Lyft היא סקאלה סנטריק לחלוטין, והיא מאוד מעניינת, okay, זה אידיומות פיתוח שונות לחלוטין ממה שאני הייתי רגיל. ומבחינת מידלוויר, אז כמה דברים קטנים שאתם אולי מכירים, כמו קפקא וספארק, כתובים בסקאלה ומציעים APIs סקאליים מאוד מאוד חזקים. והלוגו הזה זה הלוגו החדש של האקה פריימוורק, שזה כנראה האקטור פריימוורק היחידי מחוץ לעולם האיירלנג שהוא בשימוש ותופס תאוצה. אוקיי, אז עולם ומלואו של כלים שהם עבור סקאלה, בסקאלה ו... מנצלים את הכוח של השפה כדי לתת חוויית פיתוח משמעותית יותר טובה. שתי מילים על target platforms. כמו לג'אבה, לסקאלה יש איזשהו מוניטין שהיא שפה לפיתוח סרברים, זהו לא המצב. אוקיי, אתם יכולים להשתמש בסקאלה כדי לפתח browser components דרך סקאלה JS, שזה compiler backend שמקמפל סקאלה לג'אבה סקריפט. לא אקספרימנטל, מאוד מרשים, מאוד מעניין. לאנדרואיד יש שני לייבריז שבעיניי עושים את חוויית הפיתוח לאנדרואיד ממשהו בלתי נסבל של קונצרנים מופרדים בין הקוד ל-XML עבור לייאאוטס ועוד כל מיני שעות כאלה למשהו מאוד מאוד נעים ונחמד עם DSLים ייעודיים. ובריצה זריזה, אוקיי? עוד דברים ששווה לדבר עליהם, אז הקומיוניטי בארץ הוא די משמעותי, okay? יש יוזר גרופ שנקרא אנדרסקור, 750 חברים, מארגן גם כל חודשיים, נכון לעכשיו, מיטאפ משמעותי לאנשים שמתעניינים בסקאלה, ופעם בשנה כנס בשם סקאלפיניו. הלינק פה, וכמובן הסלייד דק יהיה לרשותכם, אז לא יהיה לכם קשה למצוא את זה. כנסים. סקאלה היא די בזינג, אוקיי, אז בחול, במיוחד בארצות הברית ובאירופה, יש כנסים מאוד משמעותיים לסקאלה. בארץ יש כנס אחד שנקרא סקאלפיניו, השנה עוד לא הוכרז, אבל יקרה ככל הנראה בספטמבר. קומיוניטי תוסס רחב, אם אתם מתעניינים, צריכים עזרה, צריכים המלצות, יש בארץ ספציפית המון אנשים לדבר איתם, כולל אותי, אבל לא רק, אוקיי, אז מי שמתעניין, תפסו אותי. קצת על המיגריישן פאף שאתם תחוו אם תחליטו ללכת לשפה הזו. Okay, אז כאמור, שפת JVM, על כל היתרונות שגלומים בזה. בעיקר אם יש לכם איזשהו Java codebase, לעבור ממנו לסקאלה codebase זה יחסית קל. יש לכם, זה מפחיד, okay, אבל יש לכם ארבעה תהליכים אפשריים שהם יחסית עם ריסק מאוד מאוד מצומצם. א', טסטים. סקאלה נותנת טסטינג סטורי מדהים, okay, מעל ה-JVM. זה בדיוק אותו sales pitch שיש לגרובי עם ספוק. אתם יכולים לכתוב non-production code כחלק מהcodebase הקיים שלכם, פשוט את הטסטים לכתוב בסקאלה. למה? כי זה גם יותר כיף, זה גם יותר טוב, זה גם איזושהי דרך להיכנס לזה. כמובן, אם יש לכם איזשהו פרויקט גרינפילד בצד, אתם מוזמנים ורצוי לכתוב אותו ולנסות לכתוב אותו במגוון שפות, סקאלה אחת מהן, פשוט בשביל אבלואציה. לחלופין, אם יש לכם מודל של שכבות, אז אפשר פשוט לקחת שכבת מידלוויר. לצורך העניין, לאף אחד מכם לא היה אכפת עם ספרינג או ספרינג אביסי היה כתוב בסקאלה, לא הייתם יודעים את זה בכלל. Okay, אז זוהי גישה מאוד סטרייט פורד להתחיל לשלב סקאלה בקודבייס שלכם. להבדיל, בקצוות, אם יש לכם קומפוננטות
isolated שבנויות על אותן תשתיות, ואותן בלבד אפשר לכתוב בסקאלה. Ultimately, חוץ משינוי יחסית קטן ב-build process, זה להוסיף jar ל-class path, you're good to go. אמירה אחרונה בלבד, peopleware, אוקיי? להכניס agent of chaos לארגון שלכם זה תמיד רעיון טוב. בסדר? לקחת פיילוט פרוג'קט שאתם לא יודעים לאן הוא ייקח אתכם, לנסות אותו בטכניקה אחרת, בשפה אחרת, קצת יחב בהתחלה ומאוד מאוד יועיל אחר כך. למה זה יועיל אחר כך? סלייד לפני האחרון, הופרון אפקט. אוקיי? זה מה שקורה כשאנשים משתתפים בניסוי ויודעים שצופים עליהם. אוקיי? וזה גורם להם להיות יותר פרודוקטיביים. זה מוזר, אבל זה נושא למחקר מעניין. בין היתר, האימפקט של זה עליכם נקרא novelty effect. אתם מכניסים איזשהו שינוי באופן גס למשחק, אוקיי? זורקים איזה monkey wrench כזה לתוך המכונה, רק כדי לראות מה יקרה. זה כשלעצמו מייצר אפקטים חיוביים בארגון שלכם. אז להיות תקועים ב-Java או ב-C-Sharp, just for the sake of להיות תקועים ב-Java או ב-C-Sharp, זה תמיד רעיון רע. תנסו דברים, אני ממליץ לכם לנסות את סקאלה. זהו, תודה רבה. אם יש שאלות, תפסו אותי אחרי, נגמר לי הזמן. שאלות? אם I was mentioned that before, היינו עוד תקועים ב... לא בטוח, כן. כן. יש מוצרים שנבנים בזה, אין עדיין שמות מאוד גדולים שאתה יכול להסתכל. אוקיי, כדי לסבר את האוזן, מי משתמש בסקאלה בתעשייה? חברות קטנות שאולי שמעתם עליהן, כמו טוויטר ולינקדאין ופורסקוור, בקטנה, אוקיי? טוויטר, כל הבקאנד שלהם פחות או יותר כתוב בסקאלה, קפקא, סאמזה, כל מיני מוצרים שיצאו מלינקדאין גם בסקאלה. סקאלה JS אין שמות כאלה בקליבר הזה, אבל או שזה עניין של זמן או שלא. אין עדיין גם יותר מדי שמות גדולים שמשתמשים בטייפסקריפט, זה רק עכשיו מתחיל לתפוס תאוצה. סאן. סאן? סאן. לא הייתי קורא לזה שם גדול. בסדר, אוקיי, נתון לדיון. אז זה לפני כחודשיים יצאה גרסה שהיא כבר לא מרקט אקספרמנטל. יכול להיות, אני לא יודע, זה לא הדומיין שלי, כן? אז אני גם לא יודע להגיד, אני לא מבין למה לא כולם משתמשים בזה, אבל זה רק עניין של זמן עד שיהיו שמות רואים. עוד שאלות? יו. על אקספשנים וביצועים? אז אוקיי, תודה. השאלה הייתה בקשה בעצם להתייחסות לביצועים של סקאלה ולאקספשנים, שאני תכף אתקיל אותך בלמה אתה מתכוון בדיוק. ביצועים בגדול קומפרבילים, אוקיי? בסופו של דבר, הדבר הזה מתקמפל לבייט קוד שרץ ב-JVM. כמובן שדברים מסוימים מתקמפלים בצורה שהם נראים אחרת. הקוד ג'אווה שלכם מתקמפל לבייט קוד שנראה מאוד דומה לקוד ג'אווה. בגלל זה גם די-קומפיילרים של ג'אווה מוציאים קוד ג'אווה שנראה סביר. להבדיל סקאלה מקמפלת את הקוד שלה קצת אחרת, בגלל קלוז'ר זכן על הנטייה לייצר הרבה יותר קלאס פיילס, אוקיי? כל קלוז'ר הוא אינר קלאס בפני עצמו, אוקיי? אז יש יותר עומס קצת על הקלאס לודרים, יש יותר GC פרשר ב-Young Generation, מעשית למעט במקרים יחסית אזוטריים, הביצועים של סקאלה הם לחלוטין קומפרבל לג'אווה. לראיה, שוב, מערכות מאוד מאוד high performance, כמו קפקא, כמו ספארק, כתובים בסקאלה. אז זה לא אישו שסביר שתתקל בו, למעט במקומות ספציפיים, ותמיד אפשר לברוח לג'אווה אם צריך, או לנייטיב. לגבי אקספשנים, למה בדיוק אתה מתכוון? תחילת דרכה, אחת המקורות בסקאלה היו שהאקספשנים שלה מאוד רעילים. האמירה שהייתה, אני לא שמעתי ביקורת, כאילו השאלה הייתה, יש ביקורת על סקאלה, נתקלת בביקורת על סקאלה שהאקספשן, טיפול באקספשנים הוא לא יעיל. אני אגב לא נתקלתי בביקורת הזו, הדבר היחידי שאני יכול להגיד על אקספשנים זה שאלף הם מתנהגים לארג'לי אותו דבר כמו בג'אווה, הסטאק טרייסים מן הסתם נראים שונה, אוקיי? יש הרבה יותר סינתטיק פריימס באמצע בגלל כל הלהטוטי קומפילציה שמתבצעים שם, בסופו של דבר מתרגלים לזה נורא נורא מהר, אוקיי? גם כשקוראים ג'אווה סטאק טרייס, אתם אימנתם את עצמכם לסנן 90% מה שאתם רואים, בסדר? כל הבוטום 20 פריימס או סו, שאף אחד לא מסתכל עליהם, כן, אז זה נראה קצת אחרת, אבל תוך שבוע מתרגלים לפשוט לסנן את הפלאף מסדר ראייה ולקרוא את התכלס. מעבר לזה אין שום הבדל אינטליגנטי שאני מסוגל להצביע עליו. אתה שם איזשהו שאלה? כן. מה כל
השאלה הייתה האם אותם כלים יכולים לשמש לפרופיילינג של קוד. בגדול כל כלי שעובד מעל Java bytecode עובד מעל סקאלה, okay? כי זה פשוט מג'נרט Java bytecode. יש כמובן, בגלל כל השוגר הזה, כן? הקומפיילר של סקאלה בסופו של דבר לוקח סקאלה קוד ומתרגם אותו ל-JVM bytecode. זאת אומרת שצריך לעשות כל מיני קונסטרקטים מוזרים כדי לתת את הפיצ'רים שסקאלה נותנת ולא קיימים כפרסט קלאס על ה-JVM ובמסגרת הבייטקוד. זאת אומרת שהחוויה כשעושים פרופיילינג, נראית, אתה תראה דברים אחרים, כן? אתה תראה הלוקציות שאתה לא רגיל, אתה תראה סטאק פריים שאתה לא רגיל. הכלים עצמם עובדים, כן? זה JVM bytecode לכל דבר ועניין בלי קסמים. אין לי שום דבר אינטליגנטי אחר להגיד על זה. כן. אחרון. סורי. שתי שאלות אחרונות כנראה, כן. אז שאלה אחת, כחלק מהמעבר, אז בעצם יש כמה אפשרויות של מעבר, אם לא עושים ג'אבה, אז יש כמה סנטקטים, אז למה בחרתם דווקא בסקאלה? והשאלה השנייה זה איך הייתה חוויה בוויקס של המעבר? אוקיי, אז שתי השאלות שהן קשורות. השאלה הראשונה היא למה בעצם בחרנו מיגרציה לסקאלה על פני שאר האופציות, והשאלה השנייה היא מה הייתה חוויית המעבר. אני אספר על זה יותר מקונטקסט של החוויות שלי בחברה הקודמת, כי הייתי אחד מהשניים, שלושה אנשים. יכול להיות שאסי גם פה איפשהו בקהל, שהוא גם הוביל את התהליך הזה בחברה הקודמת שבה עבדנו. ההחלטה הייתה נורא פשוטה. רצינו JVM, מי? כי היינו רגילים ל-JVM והיה לנו legacy code base בג'אווה. רצינו statically type בגלל העדפה פילוסופית. זה לא משאיר הרבה אופציות. Okay? היום לשפות statically type שחיות מעל ה-JVM יש בגדול את ג'אווה כמובן, יש את סיילון, שהיא לא זוכה להרבה תהודה מכל מה שצריך לראות, אם כי היא מעניינת, ויש את קוטלין שהיא לגמרי לא production grade. ושפות כאילו, שפות ניסיוניות שהן עוד יותר אזוטריות. Okay? אז אין הרבה אופציות. אז הבחירה הייתה בסופו של דבר די קלה. לגבי חוויית המיגרציה, אז תיארתי פה איזה שהם ארבע אסטרטגיות שונות לאיך לתקוף את זה. השתמשנו בכולן, באותו מוצר, okay, כל אחת בקונטקסט אחר. זה היה ב-2011, שאז הכלים מבחינת IDEs וכן הלאה היו הרבה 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 פחות בשלים. והחוויה הייתה מעולה, זאת אומרת, אלטימטלי עם כל הצרות שהיה לנו ועם כל הכאבים שהיה לנו עם למצוא IDE שמתפקד, לקח לו כמה שנים להגיע למצב שמתפקד, זה פשוט היה שווה את זה, זה החזיר לי את החיוך לפנים, המכניקה של כתיבת קוד, משהו שלא היה לי הרבה שנים לפני זה. ב-Wix אני פחות יכול להעיד על החוויה, כי אני הגעתי אחרי שכבר נתקבלה החלטה ובעיצומו של התהליך. אני יכול להגיד שהקושי העיקרי במיגרציה לסקאלה מהניסיון שלי, זה אונבורדינג של אנשים חדשים, okay? למצוא מהנדסי סקאלה בתעשייה בארץ, נהיה כבר אפשרי, אבל בגדול מאוד מאוד קשה, okay? אי אפשר לבנות, אז צריך להכשיר אותם. כמה קשה להכשיר אנשים? בערך קשה באותה מידה, כמו זה שאתם עובדים בפייטון ושוכרים מהנדס back-end Java. Okay? יש פה קצת אונבורדינג פרוסס, כאמור הרבה מאוד כלים שלא היו לפני כמה שנים לפתור את זה. אני מכיר מעט מאוד אנשים, מתוך כ-120, אם אני לא טועה, back-end developers ב-Wix, פלוס ה-30 מהנדסים שהיו לנו בחברה הקודמת, מתוכם קמצוץ, שניים בערך, באופן אקטיבי אמרו שהם היו מעדיפים לעבוד בג'אווה. בדרך כלל אגב, מה שהם אומרים זה, הייתי מעדיף לעבוד בקלוז'ר, אבל אם אני חייב לעבוד בג'אווה ואנחנו רוצים סקאלה, אז כאילו, might as well. נראה שהרוב המוחלט מאוד מאוד נהנים מהעבודה בסקאלה בהשוואה לאלטרנטיבות. טוב, נגמר הזמן גם לשאלות, מי שרוצה, תפוס אותי, תודה רבה.